התפילות, השירים, הריקודים של שמחת תורה, הם בבחינת אחותם של כל העבודה שלנו של חודש תשרי, שמתחילה מראש השנה עד שמחת תורה. רבנו אריה הקדוש אומר שיש איחוד גדול מאוד. איחוד הכוונה, המשכת שפע רוחני מאוד מאוד גדול, והשמחה והתפילה שלנו בשמחת תורה, כוונתה זה להמשיך את האיחוד, את השפע, את הקשר, את האחדות שלנו עם הקדוש ברוך הוא לכל השנה. לכן תוך כדי השירים, תוך כדי התפילות, לבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיות איתך תמיד ובשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.